לארוחת ערב עם החברים. כן. ואת תראה קצת מבולבלת, גברת, את עושה לי סחרחורת. לא, הכל בשבילה, עוף צלוי. עוף צלוי, חבל שהחותך ובעלה יפספסו לזה. לא, הם מוכרחים לתפוס את הטיסה. הם אדלייד ופרסי, הם צריכים לחזור הערב לסידני. הם חייבים לתפוס את הטיסה. סידני, זה נכון. הכל ערוץ. הסתדרתי בדיוק בבטי. כן, הנרי, יש לנו אורח. מוניות פולם. משטרת פולם. הם מצוין. משטרת פולם? סמל בלש דרנפורט, היחידה לחקירות פשעים. יפה מאוד. אתה מיסטר פרקינס? כן. מיסטר אנדרו פרקינס, כן? בכבודו ובעצמו. אתה בטוח, כן? מה אני יכול לעזור לו? מה אתה יכול לעזור לי? רציתי לשאול אם אתה פנוי להצטרף אליי. לדבר איתי. כן, על מה? אם לגברת פרקינס לא אכפת, אני מעדיף לדבר איתך לבד. לבד. בטח. אם כי לא אכפת לי לחכות עד שאחות של אשתך תבוא. אחות של... הוא מתכוון לאדלייד. אדלייד. הם בדרך החוצה נראים. שהוא אומר הם... אדלייד ופרסי בדרך לסידני. אדלייד, פרסי וסידני. תודה שעברת עליי בדם עידן. בשמחה. הנרי, אני בהחלט לא חושבת שהסמל צריך לחכות עד שאדלייד ופרסי יעזבו, נכון? גם לא סידני. המשטרה לפני הכל. שניכנס למטבח סמן? אמא! זה בטח המונית. ביט כבר כאן! מי זה ביט? מוניות פולם! בשביל אדלייד ופרסי. זה בטח ביט ובני ג'ונסון. אז פשוט תיפטרי מהם. אבל מה אני אגיד להם בבאו ליום הולדת שלך? אז תקחי את המתנות ותגידי להם ללכת. אני החלטתי שאני רוצה את האישה רק לעצמי הלילה. הם יבינו. תסבירי להם שאת עושה לי הפתעת יום הולדת במיטה. אחרי את הסמל. אחרי שאני אענה לשאלות של הסמל קבוע, בבקשה. הנרי! הנרי, אני לא יכולה להשתלט על כל זה! את יכולה. לא, אני לא!